הרופא אומר לי, תקשיבי, אני לא בן אדם דתי, אבל הבן שלך עשה משהו גדול שהוא נשאר בחיים. תראו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, תקשיבי, כל מה שמראים פה זה משהו לא טבעי מה שקרה. אלין, פיקה יקרה, מה שלומך? ברוך השם. רגע אחד, תכניס אותנו לסיפור שאחרי 28 שנה היית מורה, ולפני 5 שנים עבר עלייך איזשהו ניסיון מאוד מאוד לא פשוט. כמו שאמרת, הייתי 28 שנה מחנכת בבית הספר, ושני תלמידים התקוטטו ביניהם, ואני רצתי לעזור להם כדי להפריד ביניהם, וכשהגעתי, הרגעתי מין זיץ כזה בתוך העין, מה שלאחר מכן הבנתי שהתעברתי בעין שמאל. פתאום? פתאום. באמצע יום בעיר ככה? ככה, בשעה 9:15 בבוקר. כן. מה עושים עם הידיעה הזאת? באמצע החיים, בשום מקום, כאילו ככה פתאום נחתה עלייך הידיעה. לא פשוט. ניסיון מאוד מאוד גדול. מאוד בשבילי זה היה שיא הניסיון שיכול להיות. זה לא נחמד ולא נעים לומר, אבל מבחינתי זה היה אפילו סוג של... מה, הקדוש ברוך הוא דווקא לי? מכל העולם בחרת דווקא אותי לעשות לי את זה? לא היה לי קשה, הייתה לי תקופה מאוד מאוד גדולה, שלא הפנמתי את זה. אפילו הלכתי לנורולוג כדי שיראה אולי זה משהו במוח, והוא גם כן אמר לי שזה לוקח חצי שנה, עד שאני אעכל את זה ויפנים, שאני לא רואה בעין. ואז כל העין ימין שלי תבין שזהו, עין שמאל איננה, ועין ימין היא זו שתשתלט עכשיו על כל הראייה ועל הכל. הפחד הגדול שלי היה זה שיקחו לי את הרישיון, ואז אני לא אוכל לנהוג. זה דבר מדהים שהגעת לכאן מנצרת אלית עד לסביון. ואת נסעת. כן, אבל עצרתי באמצע הדרך, הפסקתי, כי אני לא יכולה לנסוע נסיעה ברצף. עצרתי באמצע, נחנו קצת, ואז המשכתי. אבל כן, ברוך השם. היום אני יכולה להגיד ברוך השם, היום אני יכולה להגיד תודה הקדוש ברוך הוא על מה שעשית, אבל אם אני מסתכלת במבט לאחור, זה היה מאוד, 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 מאוד קשה מאוד. הילדים שלי תמכו בי, לא השאירו אותי לבד אף פעם, בא לי כל הזמן סביבי, לראות שחז השלום, אני בסדר והכל טוב איתי. אז... לא פשוט. איך יצאת מהמקום הזה? מהמקום של הדיכאון, מהמקום של הדאון הרגישי הזה, שהוא באמת באמת לא פשוט, ומאוד מובן לי פה למקום כזה. עד שהמוח לא נתן את הפקודה שזהו, זה מה יש, ואת צריכה להגיד תודה על מה שיש, זה לא עבר לי. באמת, לקח לי חצי שנה, זה המון זמן. חצי שנה עד שהגעתי למסקנה, זהו, אלין, זה מה יש. זה מה שקדוש ברוך הוא גזר עלייך, לטוב ולרע, ואת יודעת מה לפעמים אני אומרת? טוב שיש לי את העין השנייה. יש כאלה שגם לא רואים בשני העיניים. הנקודה היא שכל הסיפור הזה התחיל יותר להסתבך, שלפני שנתיים, גם בעלך בעצם, הוא עבר גם ניסיון דומה. נכון. בעלי לפני שנתיים וחצי, קיבל מין אירוע מוחי בעין שזה גרם לו לעיוורון. היה מנהל בית ספר. היה מנהל בית ספר לחינוך מיוחד. והוא התעבר בעין ימין, וכולם צוחקים היום ששנינו רואים בשני עיניים. הוא בעין ימין, אני בעין שמאל. וואו. אבל אני קטונתי, הוא צדיק, בן צדיק, שהוא לקח את זה, והוא אמר, איך שזה קרה לו, אמר, הכל משמיים. אם זה מה שהקדוש ברוך הוא גזר עליי, זה מה שצריך להיות. תראה, אבל ברוך השם אתם שליחים בנצרת אלית, נוף הגליל, סליחה, השם החדש של נצרת אלית. איך באמת עושים את כל הפעילות המטורפת שלכם והענפה שלכם ממקום כזה? זה לא מקשה עליכם? כן, אבל המקום הזה בא מאחורה, אחורה, אחורה, אז כבר אנחנו עושים את זה 30 שנה. 30 שנה... שופיר אותנו בעצם בפעילות שלכם. אז אנחנו... מה זה אומר השליחות שלכם? השליחות שלנו, קודם כל הרבי שלח אותנו להיות שליחים בנוף הגליל לפני 32 שנה. הגענו לשם וראינו חושך, שממה ושיממון, אין מי שיעשה שם את הפעילות בשכונה שלנו, לאו דו, כי יש שליחים בנצרת עילית, בנוף הגליל יש שליחים. אבל בשכונה שלנו לא היו שליחים. הקמנו בית הכנסת, אנחנו עושים ליל סדר ציבורי ל-200 אנשים, וואו. אנחנו מבשלים, אנחנו, מה זה אנחנו? מה זה אני אנחנו? והילדים שלי, הילדים שלי, המקורבים שלנו, באים שואו. ועוזרים, תמיד מה צריך, כולם עוזרים לנו, אבל העזרה הכי גדולה זה של הילדים, החתנים שלי, הנכדים שלי, שעוזרים וואו. לנו. ויש... של ליל סדר בקורונה. ממש הכנת ערכות, נכון? ערכות עם כינוח ועניינים, רק בשביל שהשכנים שלך יאכלו אוכל כשר בליל הסדר. לגמרי. כמה ערכות כאלה הכנת? הכנו משהו כמו אולי 100 ערכות כאלו,
חילקנו, ועכשיו, זה לאו דווקא לאנשים נזקקים. זה מה שתמיד אני מחדדת בליל הסדר שלנו, זה לא לאנשים נזקקים. זה לכל מי שרוצה. את תמציא אצלנו רופאים, תמציא אצלנו עורכי דין, תמציא אצלנו את סגן ראש העיר, חיילים בודדים, אנשים מהבית כנסת שלנו. כל המחמת ישראל. כל המחמת ישראל מגיעים אלינו, מגיעים, וזה כמו להגיע לאירוע, מגיעים מכובדים, לבושים לאירוע, בעלי מנהל את זה ביחד עם הילדים שלי והחתנים שלי, שהם עוברים משולחן לשולחן ומדריכים את כולם, יש אגדה לכולם, אותה אגדה, אוכל, אני קצת משוגעת, אבל זה 3 סוגי דגים, 7 סוגי בשר, 18 סלטים. וואי, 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 וואי. הכלים מזכוכית. באמת? כן. ל-200 אנשים? כן. כלים מזכוכית? כן, אנחנו מזכירים את זה, אבל מזכירים ו... שוטפים את זה, לא אנחנו עושים את מלאכת הניקיון. עדיין, זה כל העריכה והכל. כן, זה באמת, זה לזכות המשפחה. תגידי, מאיפה כאילו, אני רוצה לחשוב ככה, איך זה עובד כל הסיפור הזה. אז זהו, אז תמיד, יש איזה, באחד הפרשות, מסופר את העניין של יצחק, שהוא זרה בארץ. ורשי שואל, מה זה זרה בארץ? בארץ העניין הוא שהארץ הייתה קשה, האדמה הייתה קשה, ואי אפשר לזרוע, והקדוש ברוך הוא הכפיל את זה פי 100. אז תמיד אנחנו לוקחים משם את העניין של המעשרות. שהקדוש ברוך הוא לא סתם הכפיל את זה פי 100, כדי לראות את העניין של המעשרות. אנחנו לקחנו את העניין הזה של כל הפעילות שלנו, שהכל יוצא מהמעשרות שלנו. עכשיו יש לי חתנים שמעשרים חומש, יש לי חתנים שמעשרים 10%. כל אחד כפי יכולתו, הם נותנים את כל המעשרות שלהם, גם אנחנו, גם החתנים, גם הילדים שלי, נותנים את זה לפעילות שלנו. אז זה השליחות, פחות או יותר רוב שליחי חב"ד ככה, עושים ליל סדר ואת כל מה שאת מספרת, אבל לכם יש עוד משהו שהוא מאפיין אתכם, שהוא לא משהו רגיל. בוא נגיד, אני לא שמעתי עליו בעוד מקומות אחרים. יש לכם קטע עם 7 ברכות. תגידי, כמה 7 ברכות ערכת עד היום הזה? לאנשים שאת לא מכירה, כי אנשים מתקשרים אלייך, אומרים לך, תקשיבי, אין לנו איפה לעשות 7 ברכות, ואת ישר פותחת את הבית, וקדימה, אצלי, בשמחה רבה. אנחנו מגיעים אלייך מכל הארץ, ככה זה עובד? שרק מהאזור שלך. לא, מכל הארץ. מכל הארץ? אפילו גם לא מהארץ. היה לנו לפני 3 חודשים מישהו מארצות הברית, שהבן שלו התחתן שם, אבל הם רצו לעשות 7 ברכות בארץ. הם הגיעו לפה, אבל הדבר הכי קשה שהיה לנו, זה שהם רצו שזה יהיה חלבי, כי הם ליטאים, ויש קצת בעיה עם כל הכשרויות. ואמרתי לבעלי, אתה יודע מה זה אתגר בשבילנו? בוא ננסה לראות איך אנחנו יוצאים מזה. עכשיו אני עושה 7 ברכות הכל בזכוכית. עכשיו אין לי זכוכית לכמות כזו של אנשים חלבי. זה מגישה בזכוכית. ליגה אחרת. אבל אז ראיתי ממש נס, באמת. הלכנו, קנינו כלים, מצאנו צלחות ב2 שקלים. מצאנו כוסות ב2 שקלים. קנינו הכל. עכשיו מה? יש לנו את זה לשבועות. נסינו חלבי. תגידי לי, וכמה 7 ברכות עשיתם עד עכשיו? ממתי התחלתם? מאז שהתחלתם? בגיל, מאז שעברנו לנוף הגליל, 30 שנה. 30 שנה? כן. וכמה פחות או יותר? לדעתי, נע בין 1,500 ל-2,000. 1,500 ל-2,000 7 ברכות לאנשים שאת לא מכירה. לא, חלקם אנחנו מכירים, את הילדים וכו'. כן, אבל עוד הרבה שגם לא. כן. מה, איך, מאיפה זה, מאיפה הג'וק הזה, לא ג'וק, אבל מאיפה זה הגיע? כשאני ובעלי התחתנו, לא היה מי שעשה לנו 7 ברכות. בעלי הוא בן בכור, אני, המשפחה שלי לא שומרים תורה מצוות, הם לא הבינו מה זה בכלל עניין של 7 ברכות. פשוט הלכנו פעם אחת לישיבה, חמותי שתהיה בריאה עשתה לנו כמה פעמים, וככה התגלגלנו. לא היה 7 ברכות. כן היה, לא היה, בערך. ואז החלטנו, אני ובעלי, שהתחתנו, אחרי החתונה, סיימנו את 7 ברכות, ואמרנו שבלי נדר, אנחנו נעשה 7 ברכות לכל מי שצריך. כל מי שצריך ולא צריך, אנחנו נדאג שהוא יצטרך. מה את אומרת? תקשיבי, את פשוט צדיקה, כן. אני לא חייבת לציין. תראי, גם אנחנו חוזרים בתשובה, בעלי ואני, וגם לא לנו כל כך איפה לעשות 7 ברכות. 7 ברכות האחרון, באמת, חבר של בעלי,
קנה פיצות וקולה, וישבנו בפארק, עשינו ככה שבמוח אוכל פיצה וקולה בפארק. אבל אני לא צדיקה כמוך, אני לא יצאתי עם הכרזה כזאת, שכל מי שיצא שם בברכות, אני... הייתי מתקשרת אליי, היא באה לעשות אצלנו. אם הייתי מכירה אותך לפני, אז... אבל אני אמרת לעצמי, באמת, מאיפה ההצהרה הזאת, ולעמוד בזה, אתה יודע, נגיד, אפשר לעמוד בזה נגיד 10 שנים, 15 שנה. תקשיבי, 30 שנה, את לא אמרת לעצמך, די, אין לי כוח, כי זה לפני לידות, אחרי לידות. זה כל הזמן, מה, אתה עושה 3 בשבוע? נכון. זה, איך? אני אגיד... איך זה עובד מבחינה נפש, גוף, נפש, איך? אני, ביום שאני קמה לבשל, אני אומרת לקדוש ברוך הוא, אני עושה בשבילך. עכשיו אתה תעשה בשבילי. אני רוצה רק כוח. כסף ברוך השם נמצא מאיפה להביא. עכשיו, עוד דבר, אנחנו גרים בקומה רביעית. רק להעלות את הפרודוקטים, זה הסיפור. כדי לבשל, אני זריזה, אני מהירה, אין לי בעיה לעשות את זה. אבל רק להעלות את זה, זה הסיפור הבאמת סיפורי. אז אם נגיד אני יודעת שאני צריכה, יש לי 7 ברכות מחר, אז אני עושה קניות, כל אחד מהחתנים שלי, מישהו בא, מרים לנו את כל הדברים הביתה, ואנחנו מבשלים. אבל אני מבשלת יום שלם, ומה שנשאר, אני שולחת לישיבה. יש ישיבה לידינו, את הכל אני מעבירה, אם יש 7 ברכות מחר, יהיה חדש. תגידי, לא תורמים לך? לא תורמים. כל זה? באמת שלא תורמים. לשבע ברכות? אף אחד לא תורם. זה ממש מעל הטבע, אני אומרת לך בפירוש. אין לזה הסבר, אתה אומר. אין לזה הסבר. אם אני נכנסת לחשבונות שלי, אני לא מאמינה. אני לא מאמינה שזה הסכומים שאני מצליחה להוציא, ובאמת, לא בשביל להשוויץ או להגיד משהו. כל שבע ברכות שלי נע בין 1,500 ל-2,000 שקלים. ככה. ואנשים בהלם, איך יכול להיות? גם אני לא יודעת איך זה יכול להיות. את הסדר של עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא פשוט מרחיב לך ונותן ממש, לך. ממש, אבל ממש, את רואה את זה? בלי תמורה, פשוט בלי... חסד בלי תמורה, ממש. לא, התמורה של הקדוש ברוך הוא, שיש לי ילדים חסידים. ברוך השם. יש לי ילדים בריאים. זה מדהים שכל המשפחה בעצם... כולם. יש לנו, עשינו שבע ברכות לחבר של הבן שלי, קוראים לו משפחת סממה. המחותן שלו הגיע לשבע ברכות, והוא אמר לי, תקשיבי, הוא ראה שהתפסנו ואיתן אנחנו נותנים תשורה של סוכריות. הוא אומר לי, תקשיבי, אני יש לי בית דפוס. אני רוצה בבקשה לתרום לך את ההדפסה. ואני ממש לא רציתי, אמרתי לא. הוא התקשר, הוא פשוט נדנד לי, עד שהוא התפיס לי, הוא התפיס לי כמות, בעזרת השם, לשבע ברכות, עוד איזה, יכול להיות שאני צריך לבקש ממנו עוד פעם שוב, אבל וואי. אנשים מדהימים, זה מה שכיף, שמגיעים ואומרים לך, וואי, זה יותר יפה מהחתונה שלנו. וואי, זה מדהים. איזה כיף, איזה הרגשה, איזה כיף להיות פה. טוב, כי זה הזמן גם כי של החתן וקלה פתאום ברוגע, ולקבל פינוקים, וזה, יש יותר כיף מזה? כל המשמח, החתן וקלה, זוכר לך מי שקולות, לא צריך יותר מזה. תגיד, אבל אין לך ימים כזה שאת אומרת, יאללה, אין לי כוח. שיסתדרו. לא, לא יסתדרו. לא? לא, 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 אני אקור ויעשה, אפילו אם בטעות קבעתי לי משהו, אני אתקשר ויגיד, אי אפשר היום. זאת אומרת, אנחנו מבטלים. אחותי עכשיו דיברה איתי בדרך, אומרת לי, אלין, תקשיבי. מה קורה איתך? אמרת לה, לא, יש לי 7 ברכות ביום ראשון. אמרת לי, לא, אי אפשר לקבוע איתך שום דבר. כל הזמן עם 7 ברכות הזה. יש לה ויש לזה ויש לזה. מה איתך? אז אמרתי לה, באתי לעולם בשביל לתת. אבל אין לך ימים כאלה? בטח שיש. מה, אין ימים כאלה שאת קמה? ואת איזה? אומרת, מודה אני לפניך, מלך וקיים, שחזרת בנשמתי וחמלה רבה אמונתך, פוקחת את העיניים ואומרת, זהו, אני שם. ואני שם. תגידי, ואני הולכת לשאול אותך שאלה קצת קשה. סליחה על זה. לפעמים לא שאלתי את עצמך, הקדוש ברוך הוא, למה בעצם דעת לי את הניסיון הזה עם העיניים אחרי כל מה שאני עושה? אני עושה באמת כל כך הרבה בשביל הילדים שלך, אז מה? מה? אני כן שאלתי. אני שאלתי ואני אמרתי, ולמה דווקא אני, ולמה דווקא לראו, ודווקא... איך נית לעצמך? אני אמרתי, בואי, זה נכון, מותר להגיד לאבא מה שרוצים? הקדוש ברוך הוא אבא שלי. אז אמרתי לו. אמרתי לו, למה דווקא לי? אחר כך עשיתי סוויץ', כן? אחר כך עשיתי סוויץ', אמרתי, בואי. מה, את מנסה את הקדוש ברוך הוא, זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה. קבלי את זה. קיבלתי. אבל אני מאמינה באמונה שלמה, שאנחנו נחזור לראות. אמן. אנחנו נחזור לראות. בעזרת השם. אמן, בעזרת השם. יש ניסים בעולם כל רגע ורגע. אמן. כל רגע ורגע הם יש, בפני עצמו. וחי, הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם כל רגע ורגע, אז בעזרת השם ש... אמן, אמן, אמן. יהיה ניסים גלויים. אמן ואמן. בנוסף לכל העזרה והחסד שאתם עושים עם השבע ברכות, אתם גם משפחה מלווה של גרים, נכון? נכון. בוא תספר מה זה התהליך הזה. זאת אומרת, איך מגיעים עלייך הגרים, מה את עושה איתם, איך את מלווה אותם בעצם? בנצרת עילית, נוף הגליל, יש, ברוך השם, המון המון אנשים שמעוניינים להתגייר.
אבל באמת, רק מי שרוצה להתגייר כהלכה, ומי שפונה אלינו, ובאמת, אנחנו רואים פוטנציאל שזה כהלכה, וזה תהליך מאוד ארוך, זה תהליך שנה וחצי, שנתיים, עד שאנחנו, בתוך משפחה, הם צריכים לבוא אלינו, לשמוע שיעורי תורה, אז הם נוכחים בכל העשייה שלנו גם כן, הם גם לוקחים חלק בכל העשייה, הם באים, מקשיבים, צריכים להיות בשיעורי תורה, צריכים להיות בכל השבתות, בבית כנסת באופן קבוע, אז אנחנו אחר כך הולכים כמובן אליהם הביתה, להגיד להם את הכלים, לקנות כלים חדשים, לראות שיש להם פלטה, מחב לשבת, כל הדברים האלה, אנחנו מלווים אותם עד סוף תהליך הגיור. יש לכם איזשהו סיפור מעניין? איזו משפחה שליווית וככה, את זוכרת את זה עד עכשיו? כן, יש לנו אחת שעד היום היא איתנו בקשר, גניקולוגית שלנו של בנוף הגליל. ועד היום היא בקשר טוב איתנו, וכל דבר שנשים צריכות עזרה לגבי טהרת המשפחה, היא הראשונה לעזוב, ולא משנה באיזה שעה ולמה. וואי, אתם ממש למען עם ישראל, זה לא יאומן, אבל לא פלא שהקדוש ברוך הוא עושה לכם כל הזמן ניסים. לך נס מאוד מאוד רציני עם הבן שלך. נכון. מה בדיוק היה שם? אז זהו, מנדי הבן שלנו, הוא עכשיו שליח ברומניה, ביחד עם חיה, קלתי יפרח, והוא בלז, כל פעם לפני ליל הסדר, הוא היד ימיני בעניין של להרים את הדברים הבית. היום ברוך השם יש לי עוד ילדים שיש להם כוח, אבל מנדי הוא היה בן 17, והוא הגיע הביתה, הוא קדח, הוא חזר מהישיבה והוא קדח מחום. אמרתי לו, מנדי, לך לישון. אז הוא אומר לי, מה פתאום אם על כיבוד הורים? את לא מרימה? אפילו פרי או ירק אחד, אני מרים את הכל הביתה. ועוד פעם אני חוזרת, אנחנו בקומה רביעית גרים. בבית בייר, תאריך שנה שלך בחיים, הבן שלי שמואל נולד, התקשרים אליי מהישיבה, מנדי שלך מפרקס. אני שואלת, מה קרה לו? הוא לא נושם. מה קרה? מישהו צעק שם בברקע, לא משנה מה? נסענו לבית רפואה, אני ובעלי, בטיסה, בעלי הספיק לעקוף את האמבולנס, הגענו לבית רפואה, הפרמדיק יוצא חוץ ואומר לי את אמא שלו, אמרתי לו, תגיד לי רק שהבן שלי בחיים, בבקשה. הוא אמר לי, אני מבקש לך לא להתקרב לאמבולנס, תני לנו לטפל בילד. באמת, ברור שקצת התחלתי לראות, כל המשפחה שלי כמובן ירדו לבית רפואה, לראות מה קרה. בעלי נכנס עם מנדי לבפנים, אחרי זה קראו לי, נכנסתי, ראיתי את מנדי לבן סיד, אבל ברוך השם, חזר לעצמו, הכל היה בסדר. הרופא אומר לי, תקשיבי, אני לא בן אדם דתי, אבל הבן שלך עשה משהו גדול שהוא נשאר בחיים. כאילו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, תקשיבי, כל מה שמראים פה זה משהו לא טבעי מה שקרה. תגידי לי מה הוא עשה. עכשיו, אתה בתוך כל הלחץ הזה, אמרתי לו, אני אחשוב, וכמובן נשארנו שם בבית רפואה לישון, בבוקר תורתי אני אומרת לבעלי, מוישי, תקשיב, אני יודעת מה קרה. מה שהציל את מנדי זה עלה לסדר הציבורי. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייו, הוא הציל את מנדי. פשוט מנדי נשאר בחיים, ככה אני רואה את זה. בזכות המעשה האצילי והגדול שלו, שהוא לא ויתר בשביל ההורים שלו, הוא לא נתן לו לעבוד קשה, רק כדי שיהיה לו את העניין הגדול של כיבוד הורים. והנה, כיבוד הורים. וואי, זה מה שמראה שבאמת, שבאמת יהודי נותן את עצמו עד כדי כך ומתמסר, זה פשוט הקדוש ברוך הוא באמת לא נשאר חייו. כן. מאיפה זה מגיע? מאיפה המקום של הנתינה האינסופית הזאת? הכוח בלתת, באמת. הכוח של הנתינה, אני חושבת שאם אתה נותן, אתה מקבל כפל כפליים. ככה אני מאמינה, שמי שנותן, מקבל. Mm-hmm. מקבל, אז מקבלים בגשמיות, ברוחניות, אבל מקבלים. זאת אומרת, תנסו את זה בבית. תנסו את זה בבית. לגמרי. תנסו. עכשיו תגידי במשפט, מה זה אומר בשבילך? חתונה. הקמת בית. בית יהודי. הכי קשר שיכול להיות. נתינה. אהבה. הכנסת אורחים. בלב שמח. אירועים יהודים. הכל כולל שמחת תורה. הקפות שניות. וואה, גם את זה עשיתם בבית גם שלך? גם את זה. לא מאמינה. זה בבית הכנסת שלנו. נראה לי חוץ ממצוות פתח חמור עשיתם הכל בבית שלכם, זה לא? זה בדיוק מה שאנחנו תמיד אומרים. את כל המצוות עשינו חוץ מפתח חמור. וואו. התגובה הכי מרגשת שקיבלת? כל תגובה היא הכי טובה. Mm-hmm. הכי מושלמת. ולקבל מחתן וקלה את המילה תודה, אין יותר טוב מזה. גאולה. וואי, משיח.
תכף ומיד ממש. מסר אחרון לצפות בבית. תנסו, שווה. נתינה היא דבר הכי עוצמתי שיש וקיים. רואים את זה, אני בכל אופן רואה את זה, בילדים שלי, בבעל שלי, במשפחה הענקית שלי. כמה הם נותנים לנו, כמה אנחנו נותנים להם. כמה כל הסובבים אותנו, כיף להם ולנו כיף איתם. אלינה יקרה ואהובה, תקשיב, נפגשנו רק היום, אבל ליבי נקשר בליבך ממש. אני חייבת לציין שאת אישה עם חסד, שלא יסו לה מפז, מדהים אותי, ואני משתוממת ככה לשמוע את דברייך, ואת ה... לא רק את הנתינה שלך, אלא את השמחה שאת נותנת, ואת ה... מה זאת אומרת, ברור מאליו, כאילו, הקדוש ברוך הוא יביא. זה מדהים. כולנו צריכות ללמוד ממך באמת, להתחזק גם בנתינה, וגם בנתינה של חסד, וגם באמונה רבה. זאת השם שהקדוש ברוך הוא באמת יעשה את הנס הגדול ביותר, ויחזיר לך את הראייה לך ולבעלך. אמן. ראייה שלמה בעזרת השם, וה... הדבר שכולם מתפללים עליו, תגיעו לה אמיתית להשלמה. אמן, אמן, אמן. אמן ואמן. תודה רבה, אלין יקרה, תצליחי בכל מה שאת עושה. תודה. ותודה רבה לכם, צופות יקרות, בעזרת השם נתראה בתוכנית הבאה.